שלום אורות הקודש בית רש בזיין ההגות הכמוסה. אפשר לקרוא לזה הגות כמוסה, אפשר לקרוא לזה סתרי תורה, רזי תורה. אותה האידיאליות הכמוסה. יש אידיאלים לא כמוסים. מה? אני יודע מה. חסד, חכמים, גבורה, אמת, יושר, הרבה דברים. מצוות, מעשים טובים, ביניהם אידיאלים גלויים, מובנים, רציונליים, ברוך השם. אבל יש גם אידיאליות כמוסה, רזי תורה, לא מובנים, מתנסים מעל השכל האנושי, שממעל לכל העולמים, מן העולם הזה ומכל עולם שאני מכיר. רמב״ם בסוף הלכות מעילה, אפשר לקבל הלכות מעילה, מעילה לרמב״ם, הלכות מעילה, הלכות, זה לא לגמרי מובנות, כל דבר לא לגמרי מובן. אז הוא מעריך שם מצד הלכות מעילה. בסוף 14 ספרים של הרמב״ם יש תמיד דברי מוסר. כלים שמתקשרים לאותו ספר. עשה לי את מילה. הנה, סוף. ראוי לאדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה ולדע סוף עניינם כפי כוחו. להתבונן, להעמיק, להסביר, לברר, בצורה שכלית, אבל בדבר שלא ימצא לו טעם ולא ידע לו עילה, אל ייקל בעיניו ולא יהרוס לעלות אל השם, פן יפרוץ בו ולא תהיה מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי החול. בואו ראה כמה החמירה התורה במעילה, ומה עם עצים ובנים ואפר ואפר, כיוון שנקרא שם אדון עולם עליהם בדברים בלבד. נתקדשו בכל הנוהג בימין הכחול, מעל בה ואפילו היה שוגג צריך כפרה, קל וחומר למצווה שחקק לנו הקדוש ברוך הוא, שלא יבעת האדם בהן מפני שלא ידע טעמן ולא יחפה דברים על אשר לא כן על השם, ולא יחשוב בהן מחשבתו כדברי החול. הרי נאמר בתורה, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם, אמרו חכמים, ליתן שמירה ועשייה לחוקים כמשפטים. ועשייה ידועה, מי שיעשה החוקים והשמירה, שיזהר בהם ולא ידמה שהם פחותים מן המשפטים. והמשפטים הם המצוות שטעמן גלוי וטובת עשייתן בעולם הזה ידועה, כגון איסור גזל, שפיכות דמים וכיבוד אב. והם בחוקים מצוות שאין טענם ידוע. אמרו חכמים, חוקים מחקתי לך ואין לך רשות לערער בהם, ויצרו של אדם נוקפו בהם, ואומות העולם משיבים עליהם, כגון איסור בשר חזיר ובשר בחלב ועגלה ערופה ופרה אדומה, שרם משתלח. וכמה היה דוד המלך מצטער מן המינים ומן העקום שהיו משיבים על החוקים, וכל זמן שהיו רודפים אותו בתשובות השקר שעורכים לפי קוצר דעת האדם,
היה מוסיף דבקות בתורה, שנאמר, תפלו עליי שקר זידים, ואני בכל לב אצור פיקודיך. ונאמר שם, בעניין, כל מצוותיך אמונה, שקר רדפוני, עזרוני, עוזריני. וכל הקורבנות כולם, מכל החוקים הן, אמרו חכמים, שבשביל עבודת הקורבנות העולם עומד, שעשיית החוקים והמשפטים זוכין הישרים, שבעשיית החוקים והמשפטים זוכין הישרים אחרי עולם הבא, והקדימה התורה ציווי על החוקים, שנאמר, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם אדם בחי בהם. איזה אריכות על ההגות הכמוסה. מה שאפשר להבין, אבל אני צריך להבין, אבל מה שאתה לא יכול להבין, תדע, יש מעבר למה שמבינים. זאת האידאליות הכמוסה. אז מה זה? לא יודע, הוא אומר, אבל אני לא יודע. זה פועל בעולמות העליונים, לא, אומר הרב קוק, מעל העולמות, שמעל לכל העולמים, כל העולמים שאנחנו מכירים. והיא היא המבוקשת מכל תורי לב וקדושי רעיון. אבל אתה אומר שזה כמוס, נכון, אבל משתוקקים אל הכמוס. אפשר להגיע לכמוס? כן? אז הוא לא כמוס? בנתיבים אחרים מאשר הגלוי. אבל היא המבוקשת מכל תורי לב וקדושי רעיון. זה מתקשר כמובן לפרק א'. הפרק א' זה נקרא הקודש העצמי. ופה זה נקרא הגות הכמוסה. והקודש העצמי הוא כמוס. כן, לפני פרק א'. קודש מילה בגרמהי. ואף על גב דאי הוא סתר תמירה. הוא צד כמוס. ויקרי קודש. מטעמן יתפשט פשיטו לטאטה. ואקרי קדושה. קדושה אפשר להבין. קדושת השבת, קדושת הכשרות, קדושת טהרת המשפחה אפשר. אבל הקודש עצמו הוא סתר תמירה. אבל או האידאליות הכמוסה שהיא מעל העולמים. בעמוד רפ"ה שורה 8, ממה לכל אידאלי המגמות? אותו דבר, האידאלים לכל העולמים, אותה המגמה. איזה מגמה? מגמה, האידאליות הכמוסה, זה המגמה, שהיא מפני עוצם קודשה, עוצם קודשה, אמרנו, זה הקודש העצמי, גודלה, זוהרה ורומה, אינה יכולה להיגלות בשום מחשבה מפורטת. אז אם אפשר להיגלות במחשבה מפורטת, אז מה יש לחפש? במחשבה לא מפורטת. מה זה מחשבה לא מפורטת? נראה. בשום רעיון מוקצב, כתוב, מוגדר, מוגבל, אי אפשר. אבל היא מתעלה על כל היגיון, מעל התפיסה הרציונלית. כמו שקראנו פה, ברמב״ם. על כל מחשבה ושאיפה נאצלת. נאצלת, אידיאלים, אבל זה מעל. על כן היא מחיה. או, עוד מילה נרדפת. חיים. חיים. מקור החיים. אפילו מעל חיים. מחיה. יש פה הרבה מילים נרדפות. גם המהר"ל. הוא מסביר דבר א'
לא מובן, על ידי דבר ב' לא מובן. ודבר ב' לא מובן, על ידי דבר ג' לא מובן, ודבר ג' לא מובן, על ידי דבר א'. אבל לא דברת כלום. נכון. אומר הרב קוק, ומכל סעיפי התעלומה יוצא אור. מה המקור? חז"ל אומרים שהשם שאל את אברהם אבינו, איפה שרה? באוהל. הוא גם שאל את שרה, איפה אברהם אבינו? שם. אז אולי שישאל ישירות אברהם אבינו, איפה אתה? וישאל ישירות שרה, איפה את? למה הוא שואל אברהם על שרה, שרה על אברהם? זה מה שעושה המהר"ל. יעקב אבינו הוא פנימי. וכל דבר פנימי הוא באמצע. וכל דבר באמצע הוא נסתר. וכל דבר נסתר לא נוטה לצדדים. בגלל שהוא פנימי. מסביר דבר נסתר בדבר נסתר. אברהם על ידי שרה, שרה על ידי אברהם. אבל מכל סעיפי התעלומה, זה ביטוי של הרב קוק באורות הקודש כערך א', יוצא אור. מריבוי מילים נרדפות. לכן המהר"ל מדבר במילים נרדפות. גם הרב קוק. גם הרב צודה דיבר במילים נרדפות. הוסיף, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה. לא אמר אותו דבר. ככה מדברים על דברים נשגבים. אבל אי אפשר ברעיון מוקצב. אבל אם התעלה על כל יגאל ועכשיו השיבה נצלת, עד כן היא מחיה. מעודדת, מרוממת ומקדשת, ותוספת קודש ותעצומה פנימית את כל חיי, כל הגות. חיי כל הגות. כלומר ההגות הרציונלית, המובנת, המוקצבת, המפורטת, היא מקבלת חיים מן ההגות שמלעל ההגדרה בקצבה. כמו שהקודש הוסתר תמירה והתפשט פשיטו לטאטה ויקרי קדושה. הרב זל כותב, אורות הקודש כערך א', השכל הרציונלי הוא תלמיד קטן של השכל הרזי. הרזי, הוא תלמיד שלו. זאת אומרת, זה לא שני עולמות, זה לא ניתוקים, הוא תלמיד שלו. השכל הרזי הוא נשמת השכל הרציונלי. האידאליות הרזית היא נשמת האידאליות הגלויה. כן. כן, דברים רזיים מתגלים בצורה רציונלית. אז לא בגלל שהסברנו את הרציונלי, הבנו את הרזי, הבנו את הלבוש. אבל הדבר הרזי הוא מעל הרציונלי. אותו אי אפשר להסביר בצורה רציונלית. אבל מה כן? הוא לא יודע, הוא לא הסביר איך. אבל היא מחיה, מעודדת, מרוממת ומקדשת, מתוספת קודש ותעצומה פנימית, את כל חיי, כל הגות של כל שאיפה, כבודה. וכל מסכם, חיים עדינים, רק אותה שאיפה. איזה שאיפה? של שורה 2, המבוקשת. בהפלגתה, מה זה בהפלגתה? היא מעל. איפה כתוב? ג', שורה ג'. אינה יכולה לגלות בשום מחשבה מפורטת בשורה מוקצב. היא מכוננת עולמים סביונים ויוצרת מסת נפש בכל נפש מבורכה. היא הנשמה. השכל הרזי הוא הנשמה
של השכל הרציונלי. השכל הרציונלי יונק ממנו ונסתרים. אז אבל איך נגיע? נגיע לא על ידי מחשבה מפורטת. אז איך כן? זה דיברנו כשהקדמנו הקדמה לאורות הקודש. איך הרב קוק ידע כל הדברים האלה? ובנתה בליבה בהברקה פנימית כמו ברק שבא ונעלם. זה לא כמו הנה פה יש פנס, הפנס הוא פה, בדיוק, תבריג, תשים לו, ברק. אותו הפרצוף הכמוס. פרצוף הכוונה, אופן גילוי האור האלוקי. אפשר לקרוא לזה מידות, אפשר לקרוא לזה ספירות, עדר מקריאת מה? שם היה דורות. אוהו. זה קצת יותר קרוב לרב. אוהו. כאילו. אלא. אפשר לקרוא לזה ספירות. אפשר לקרוא לזה פרצופים. השאלה איפה זה בספר הזה. איפה זה בדעת אלוקים? שאומר שתמיד ידענו שמה שאנחנו מדברים על ריבונו של עולם זה באגרות. מה? באגרות. יכול להיות באגרות, אבל אני זוכר שיש מה? אולי אני זוכר מפה. הנה מצאתי עמוד קוף ממה 10 שורות לפני הסוף. הדבר מפורסם וידוע שאפילו השמות האלוקיות אינם מסמנים על פי עומקה של תורה את עצם האלוהות, כי אם את האידיאלים האלוקיים, את דרכי השם, את חפציו, האצילות, הספירות, המידות, השבילים, הנתיבות, השערים והפרצופים. כמו שאדם מתגלה בפרצופים שונים, הוא כועס, הוא אוהב, אז גם האור האלוקי מתגלה בפרצופים שונים. הרמק, הוא משתמש במילה ספירות. האריזל, במילה פרצופים. פרצופים שונים, פנים שונות. אז יש פרצופים גלויים, יש פרצוף כמוס, אור אלוקי גלוי, אור אלוקי כמוס. כמובן כל זה לא מדובר עליו יתברך, עליו יתברך לא יודעים כלום, אלא על הופעותיו. מה זה הופעה כמוסה? זה לא הופעה, זה כן הופעה, אבל היא כמוסה. התינוק שלך נולד, וברוך השם נכנסה בו נשמה. אם לא, העובר מת.
אבל אני לא רואה את הנשמה. אבל יש. של העולם הנסתר. האידאליות הכמוסה, העולם הנסתר. אנו מבקשים לתקן. כלומר, האדם במעשיו הוא מתקן את העולם. את העולם הזה ואת העולמות העליונים ואת העולמות הכמוסים. רוכב שמיים בעזרך. תנו עוז לאלוהים. אריכות בספר נפש החיים. זה כמוס. אומר הרמב״ם מה שקראנו מילה. גזל, רצח, ואמור, אתה מתקן את העולם הזה. אבל מה אתה מתקן? הדישת נז ופרה אדומה וכל. עולמות עליונים. גם על ידי גזל ורצח אתה מתקן עולמות עליונים. אתה לא רק מתקן את עולמנו אנו, אתה מתקן עולמות עליונים. הרמב״ם שם לא אומר מה אתה עושה. אבל הוא אומר אל תזלזל. אתה לא יודע מה קורה, אבל קורה. אז אדם במצוות, בתורה, מעשים טובים, הוא מתקן עולמות עליונים. קודם דיברנו שהאדם מתגעגע, רוצה להבין, רוצה להכיר, רוצה להגות, אבל הוא גם רוצה לתקן, לפעול, וזה פועל. על הפרצוף הכמוס. ומי הפרצוף הכמוס? יש המשך של מה? מחיה, מעודדת, מרוממת, מקדשת, בתוספות, קודש, זאת מבינימית, כל חיי, כל הגות, כל שאיפה, מכבודה וכו' וכו'. ההגות, ההגות הכמוסה, מחיה את ההגות, הגלויה. להשלימו בכל תיקוניו. לתקן את העולמות העליונים, לא את העולמות העליונים, מה שמעל העולמות, ראינו, מעל העולמות. שורה ראשונה, מעל לכל העולמים, עד שיוכלו כל העולמים, כל הנשמות ומגמת חייהם, על ידו להתברך. יש ברכה? אפשר לקרוא לזה ברכה, אפשר לקרוא לזה מחיה, מעודדת, מרוממת, מקדשת וכו'. על ידי לימודים ומצוות ומעשים טובים אתה פועל על הפרצוף הכמוס. ומי הפרצוף הכמוס? יש ברכה לפרצופים הגלויים, לעולמות הגלויים. וכשאנו עוסקים בתורה לשמה, הרי חסדנו עולה מעל שמיים. זה פסוק. מעל שמיים חסדך. אין מקורות. על הפרק הזה. מה? איך? לא, חסדך. אז יש, חסדינו מעל השמיים. ועמיתנו על שחקים. נועז אלוקים ובגבתו שחקים. ושמי קודש מעל שמי קודש ושחקי טוהר, שחקים, והם
אתה עושה חסד. למי אתה עושה חסד? חסד? לא כל המין האנושי, לא כל ההוויה, לא כל העולמים. אתה עושה חסד למה שלמעלה מן העולמים. אתה עושה חסד לקדוש ברוך הוא? לא, הקדוש ברוך הוא לא מדובר על הקדוש ברוך הוא. הכל זה עולמים. מה, הקדוש ברוך הוא צריך אותי? הוא לא צריך, הוא רוצה. והם מתמלאים אור וחיים משיקוי תללי אורות של אותה היגות הכמוסה. הפרצוף הכמוס היושבת בסתר עליון וצל שדי. אנחנו משתוקקים לפעול על הפרצוף הכמוס. ומן הפרצוף הכמוס זורמת ברכה לפרצופים העולמיים הגלויים. ברוך אתה השם, ברוך מקור הברכות. ומזיו של עולם הבא המוחלט. מה זה עולם הבא מוחלט? תלמידי החכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל. אחרי העולם הזה יש עולם הבא, ובעולם הבא, העולם הבא הוא בעצמו העולם הזה של העולם הבא אחריו, שוב בעצמו העולם הזה של העולם הבא אחריו. העולם הבא זה העולם ההולך ובא. אחרי כל עולם הבא יש עולם הבא אחריו, שהוא לעומתו הוא העולם הזה. וככה, כי גבוה, מעל גבוה שומר, הוא גבוהים על כולם. ויש עולם הבא. סופי, כן, זה עולם הבא המוחלט. שיונקים ממנו כל העולם הבאים, החלקיים, או כל העולם הזהים. ומזיו האור של עולם הבא המוחלט, אז מצאנו עוד שם להגות הכמוסה. העולם הבא המוחלט. יש העולם הבא הלא מוחלט, זה ההגות הלא כמוסה. זה מה שלמדנו בפרק הקודם, הבינה. זה עולם הבא הלא מוחלט. בעולם הבא הלא מוחלט יש הרבה מדרגות. גם בעולם הבא עצמו, מתעלים, מתרוממים. אבל יש עולם הבא המוחלט. אשר בכל מלוא העולמים, עולם הבא ייקרא. לעומת כל העולמים הוא עולם הבא. כל העולמים האפשריים הוא עולם הבא. אבל הוא אין לו עולם הבא אחריו, אלא לכל הוא העולם הבא. עולם הבא יקרה, נבנים ומשתכללים כל העולם הזהים. יש הרבה עולם הזהים. כי אם תלמיד החמין מנוחה לא בעולם הזה ועולם הבא, אז בעולם הבא יש עולם הבא אחריו, ולעומתו העולם הבא הזה הוא עולם הזה. לעומת עולם הבא אחריו, אז יש עולם הבא המוחלט. אשר לכל צביוני תבל הוא מילואי. אז התלמידי החכמים הם שואפים לעולם הבא המוחלט.
כמו שאומר הרמב״ם, בסוף הלכות מעילה. ומזה יש ברכה, אבל הרגע, אבל גם צריך ללכת למילואים. ודאי צריך ללכת למילואים. כי אתה שוכן בעולם הבא המוחלט. חיה, למה לא באת למילואים? הייתי בעולם הבא המוחלט. הנה, בואי נה, בואי נה. אבל העולם הבא המוחלט הוא מחיה, מעודד, מרומם ומקדש בתוספת קודש ותעצומות פנימית את כל חיי, כל הגות וכל שאיפה, כבודה וכל מסכם חיים עדינים. הוא מחיה את המילואים. אחרת המילואים זה סתם מעצבן, ביטול תורה, ביטול זמן, כאב ראש. העולם, או כמו שאמר רבינו הרב סעודה, העולם הזה, כידוע, תחכלין לעולם הבא. אבל מיליוני הפלואורסנטים שבעולם הבא, הם מהירים בתחכלין. כי זה לא תחכלין, משחק מחשב, הגעת הסוף התחכלין, דינג שטינג פונג פאק פונג, פרוסדור, פרוסדור, ותרקלין. זה הפרוסדור של התרקלין. אתה מתקדם בפרוסדור, מתקדם בפרוסדור. מגיע לתרקלין. ואחרי הפרוסדור יש עוד פרוסדור, עוד פרוסדור, עוד פרוסדור, עוד תרקלין, עוד תרקלין. ובסוף יש התרקלין המוחלט. והתרקלין המוחלט הוא מאיר את כל התרקלינים שהם לעומתו פרוסדורים. אותו דבר, עולם הבא, עולם הזה, פרוסדור, תחכלין. וישראל עושה חיים, שואב מזיו יום שכולו טוב וכולו ארוך. העולם שכולו טוב, לא יכול להיות יותר טוב. עולם הבא המוחלט. וכולו ארוך, לא יכול להיות יותר ארוך. זה העולם הבא המוחלט. העמים הם שואבים מעולם הבא הלא מוחלט. אידיאלים, אידיאל קדוש כזה, אידיאל כזה, אידיאל כזה, אידיאל כזה. אבל לא השורש. הם שואבים קדושה. אבל אנחנו שואבים מן הקודש שהוסתרת מירה ויקרה קודש מתאמה נתפשט פשיטו לטאטה. זה לא סותר, עד רבה. כל האידיאלים הם יונקים ממנו. זה המשל. גוי מחר אתרוג ברוסיה, אין אתרוגים. מחר באלפי רובלים, במחירה פומבית, אלו, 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 התגאה. לקח את העוקץ, שבר. אמר זה, אפילו זה אני לא נותן לכם באלף רובל. לך הביתה. כי העוקץ הוא מחבר את האתרוג אל העץ. וכל מה שיש באתרוג זה מן העץ. אין סתירה בין האתרוג והעץ, אין סתירה בין הפרוסדור והתרקלין, אין סתירה בין העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה הוא יונק מן העולם הבא. העולם הזה הגלוי מהעולם הבא הסמוי. יש העולם הזה יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. להכין כסיה בכל יפעת ממשלתו. נכין כיסא לקדוש ברוך הוא. איפה? פה! אין לו כיסא שם? יש לו כיסא שם. אנחנו מכינים לו כיסא. והכיסא פה יונק מן הכיסא שם. וישב שלמה על כיסא השם. לא על כיסא שלמה.
על כיסא השם. המלך שאין למעלה ממנו אלא השם אלוהיו. אבל יש למעלה ממנו השם אלוהיו, והוא יונק מהשם אלוהיו. על כיסא דוד והממלכתו. כיסא דוד פה, ממלכתו פה. שמקבל שפע ברכה מהאידיאליות הכמוסה. להכינותה, ממלכתו, ולסעדה, באמת, ובצדקה. המתנסת ממעל לכל רכרוכית, או רכרוכית, או רכרוכית, או רכרוכית, מדוכאה. העולם הזה, המלכות שבעולם הזה, זה לא רק רוחית מדוכאה. מי טוען שהעולם הזה הוא מלכות העולם הזה, זה רק רוחית מדוכאה? הנוצרים. איך הם אומרים? מלכות האל אינה בעולם הזה. מלכות השמיים אינה בעולם הזה. מה יהיה בעולם הזה? כלום. אבוד. פח אשפה. ככה הם אומרים. אז מה אתה מציע? עזוב עולם הזה. עולם הבא. ועולם הזה? התייאשנו. הפקרנו. רומם את העולם הבא, יפקיר את העולם הזה. רומם את הנשמה, יפקיר את הגוף. רומם את חיי הפרט, יפקיר חיי הכלל. ייאוש. ייאוש למחצה. ייאוש למחצה. מה? איך? תו פחת. שאיפות, ייאוש והצלה. בעמוד תו פחת, באמצע. השאיפה השלישית, ייאוש למחצה. כלומר, להתייאש מהרישה בעצמה, מהראש לתתו, למסור בידו את החומר ואת העולם החברותי, הנגרר הרבה אחרי מראה עיניים, ולהציל מתוך ייאוש זה את פנימיות של החיים של הטוב שלהם. אבוד העולם הזה. ועוד מקום. אז זה רק רוחית. אבוד, רק, עזוב. אותו האיש שלועג למשפט. מה זה משנה כסף? מה זה משנה? שטויות, חבל הריב. לא נכון. זה הכסף שלי, אני רוצה את הכסף שלי. זה בסדר גמור. צדק ומשפט. לא אג. הרומאים גובים מיסים. והיהודים, הלאומים, לא רוצים לשלם מיסים. יאללה נו, תשלמו, מה? אבל זה, הם משתלטים על המדינה שלנו. מה זה משנה? מדינה שלכם, מדינה שלהם, מה זה משנה? שטויות עולם הזה. מה זה שטויות עולם הזה? אבל זה מדינה שלנו. זה לא בסדר, הרומאים גובים כסף. גובים מיסים במדינה שלנו? מה זה? לא נשלם. מריבות, זה, מרידות. אז זה רק רוחי מדוכאה ומתרוממת. ועוז קינת קודש, קנאות,
קנאות טהורה, כמו מסילת ישרים, שהחסידות כוללת את הקנאות, לקנא למען הטוב, מקור כל חסד. מה? פנחס. כמו פנחס. מקור כל חסד באמת נצחית. כלומר, הכל צריך להיות קדוש, לא מפקירים, לא יהיו שלם יחצה. מעתה ועד עולם. קינת השם, צבאות, תעשה זאת. לסדר כיסא לקדוש ברוך הוא בעולם. אבל כדי לסדר לו כיסא, צריך לרומם את העולמות העליונים, לרומם את ההגות הכמוסה, לרומם את העולם הבא המוחלט, ומתוך כך יש שפע השפעה על העולם שלנו, על כל העולמים, עד העולם שלנו, התחתי הארצי. מה שהגויים לא מבינים, והנוצרים לא מבינים, יהיו שלם יחצה. בסוף החמישי, החטיבה החמישית, התעלות העולם. העולם יתעלה. מתוך מה העולם יתעלה? העולם שלנו. מתוך המרומים. בעמוד תקופעין ג' את הכל, את כל העולם, את כל היצורים, את כל הנשמה אנו רוצים לעלות ואנו זקוקים לעלות ולעדן את שורש הכל אנו שוקקים לרומם, לחבר במקור החיים יסוד חי עולמים. כדי לרומם את הכל צריך לרומם את שורש הכל ומתשוקה קבועה חקוקה ומבולתה במעגל נשמתיהם בטבע תולדתיהם כל מסיבות החיים ההולכות בשביל שלא תלינו על הכלל והפרט אנו עוקרים כל רגע חפץ, כל רגע שטיפה כל עומק של החיים גבורתו את הזוהר האלוקי של כל העולמים אנו שואפים למלא ולרומם לעדן ולסגב את האידאות האלוקיות הנפולות מפני מצר הישות המוגבלה. הקודש העצמי זה הישות, אבל יש באידאלים ישות מוגבלה, אז הם נופלים. נפילת העולמות, נפילת האידאלים, נפילת האלים. זה קרוב לסיום הספר. טוב, הבנו. לא הכל, אבל יותר טוב הפרק הקודם. טוב, עד כאן, בעזרת השם. רש פי זין, רש פי חן. אפשר קצת להבין, קצת לא. אפשר להבין, למה אי אפשר להבין? אפשר קצת להבין דברים על יומות המשיח. כל הנביאים לא יתאמו אלא על יומות המשיח, אבל לעתיד לבוא, אין לא ראתה אלוקים, זה לתך יעשה למחכה לו. מחכה, מחכה, שואב. אבל אין לא ראתה. אבל אפשר בובנת הדליבה, אפשר ברוח הקודש. אבל יש דברים אפשר להבין, בלי רוח הקודש. מה למשל? הרבה עולמים. יש ספר שמסביר אותם, כן. איזה למשל? על מה הוא מדבר פה? ספר שלם. על אותם העולמות.
אנחנו שואפים אליהם, יותר גבוה, כי גבוה מעל גבוה שומר. בסדר? לתקן הכוונה, לתקן זריחתו, הופעתו, שהוא ישפיע, הוא יביא ברכה, זה הכוונה לתקן. צריך לתקן את הברז, אחרת זה לא עוזר שיש שם מחל מים, הברז תקוע, שמו לו ברז. Yes, I think.